כן, אולי קצת נחמה. בוא נגיד שלום לרב סמל מתקדם עמוס, הוא מחפ"ק סמגד 50-60. והוא גם אחיה... אחיה של בת שבט נגרי, נגרי? נגרי. נגרי או נגרי, נכון? אתה שומע אותנו, עמוס? שומעים, עמוס? בוא נשמע. אני שומע. יפה, יופי. אני שומע אותם. עכשיו גם אותך שומעים. זה בת שבע נגרי, נכון? השם יקום דמה. בת שבע ניגרי. ניגרי. אז טוב שאתה מתקן אותנו. לפני מספר חודשים. וצהל מאתר את בית המחבל שרצח את בת שבע, השם יקום דמה, ואתה משתתף בריסוק של הבית הזה. נכון, נכון, בהחלט. ספר לנו. טוב, אני הוקפצתי בשמחת תורה לפני... קצת יותר מחודש, ובתוך כל הכאוס הזה, בתוך כל החוויה המטלטלת הזאת, גם הבנתי שהחטיבה פה, שהוקפצנו לחברון, והבנתי מאוד מהר שכנראה החטיבה עושה פה סגירת מעגל על בית המחבל, ויצא, זאת אומרת, זכיתי להיות גם שותף באירוע הזה, וכמו שאמרתם, יש בזה... קצת נחמה, יש איזה מעין סגירת מעגל, ולנו זה עשה טוב, לי, למשפחה. זהו בגדול. ספר לנו קצת על בת שבע וגם על הנסיבות שבהן היא נרצחה. טוב, בת שבע היקרה הייתה אור עצום, היא הייתה אור גדול מאוד. היא הייתה אדם כל כך כל כך טוב. מעל כל הפרדיגמות, זאת אומרת, היה לה לב עצום והיא אהבה כל אדם באשר הוא. בת שבע הייתה גננת והיא אהבה מאוד מאוד ילדים. הייתה לה ילדה אחת ביולוגית ועוד שניים באומנה. בת שבע נרצחה בדרך לגן שלה. ממש לפני חודשיים וחצי. היא הייתה בדרך לגן לסדר אותה לקראת שנת הלימודים, ומחבל ארור בעצם רצח אותה ביריות, 20 ומשהו כדורים, ולא השאיר לה סיכוי. ראיתי באמת, אני זוכר שלאחר שהיא נרצחה, היה מבול של אנשים שהיא הייתה, ליוותה את הילדים שלהם, וכמובן הייתה בקשר עם ההורים. תקשיב, לא ראיתי תשבוכות כאלה על גננת, מעולם, עשרות הורים ועשרות משפחות דיברו עליה, על איזה אישה מיוחדת היא הייתה, ואיזה גננת מדהימה, ואיך הילדים אהבו אותה, ואיזה יחס היא נתנה להורים. פשוט היה ברור שזה לא רק בגלל שהיא נרצחה, אלא בגלל שבאמת היה מדובר באישה שליבה היה בממדים ענקיים ממש. בהחלט, ממש ככה. כן, אני... בדברים... קצת לפני האקט עצמו של השמדת בית המחבל, אני קצת דיברתי, ויצא לי קצת לחשוב לפני זה על כל האירוע המאוד סימבולי, שבעצם בת שבע נלקחה מאיתנו חודש לפני שנת הלימודים. אדם הכי טהור שיש, באמת לא עשתה רע לאף אחד. כן. וחשבנו שאולי צריך איזה גננת בגן עדן, אני יודע מה. בדיעבד, אני חושב שהיא ממשיכה בשמיים לעשות מה שעשתה גם פה בארץ, ואולי היא קיבלה בחיבוקים, אולי בתוף מרים, את כל הילדים הקדושים שנרצחו ונטבחו על ידי מפלצות החמאס. תגיד, עמוס, דיברנו מקודם על זה שזה סגירת מעגל ואולי מעט מנחמה. הריסת בית מחבל זה משהו שהוא נראה לך מספק כתגובה לרצח המתועב הזה של בת שבע, או שהיית מצפה ליותר? אני לא יודע. גורמי המקצוע טוענים שיש בזה הרתעה. גם למעגל הקרוב שביצע את האקט עצמו, וגם מרתיע אולי אנשים מלעשות דבר בעתיד. קטונתי, אני לא יודע. אם לנו זה מספק, אני לא יודע. ממש לא יודע. אני גם לא נכנס לזה כרגע. קשה לי לדעת. ואני רואה שאתה עכשיו על מדים, ומן הסתם אתה משרת את עם ישראל בהגנה על הגבולות. ספר לנו קצת, בלי כמובן לחשוף שום דבר שאסור לחשוף, על הפעילות שלך עכשיו, איפה אתה מוצב, ומה שלום היחידה, ואיך מצב הרוח שם. טוב, אז אנחנו, כמו שאמרנו, הוקפצנו בשמחת תורה.
מאז אנחנו נמצאים באיוש, המוטיבציה בשמיים, החבר'ה עם רבק, מבחינתנו לא לחזור עד הניצחון. כאשר גם באיוש באמת יש, אנחנו רואים שיש פעילות מוגברת של צה"ל ומעצר של הרבה מאוד מחבלים והרבה מאוד תומכי טרור, אתה מרגיש באמת שצה"ל לוחץ על הגז שם גם בנושא של הביעור של הטרור באיוש? אנחנו מרגישים שהצבא עובד ועובד יפה, החבר'ה עובדים יפה. מעבר לזה, אני לא יודע מה מותר להיכנס, מה אסור להיכנס, זה פשוט עם מנה, אבל המוטיבציה בשמיים, כמו שאמרתי. אוקיי, טוב לשמוע את זה. רב סמל עמוס, תקשיב, אנחנו רואים אותך ומתמלאים בתקווה, כי באמת האור שלך בעיניים והחיוך הזה והעוצמה שאתה משדר, באמת, אין לך מושג כמה כוח זה נותן לכל אחד מהאנשים האלה, בטח בהתחשב בטרגדיה שהמשפחה עברה, ולראות אותך ככה עם רוח כזו איתנה, באמת, כל הכבוד לך, עמוס, באמת. חיזקת אותה. ממש, ממש. באמת, כן. באמת תודה לך, מה שנקרא, מכל הלב. באמת תודה לך. כן. עם ישראל חי. הרים את היד, רגע. אמן, אמן, אמן. אמן, עם ישראל חי. שמור על עצמך שם, בבקשה, בסדר? תעשה טובה. תודה. תודה רבה, גם אתם. יאללה, תודה, שבוע טוב, יקירי.